אדם שהוא עסוק מאוד במהלך היום, אבל יש לו שאיפה להיות תלמיד חכם. מה הוא צריך לעשות ואת מה הוא צריך ללמוד? אני רוצה לגלות לך סוד. להיות תלמיד חכם ולעבוד זה לא סותר. אדם יכול לעבוד לפרנסתו ולהיות תלמיד חכם. כדי להיות תלמיד חכם, אדם צריך להקדיש את כל שעות היום הפנויות שלו ללימוד תורה. כלומר, אם אדם עובד משעה שבע בבוקר עד חמש אחר הצהריים, אבל, ויש לו עוד סידורים, אבל את הזמן הפנוי שלו הוא חוטף כל רגע ללימוד תורה, הוא יזכה להיות תלמיד חכם. כי מי שמייקר את הרגע, פתאום מגלה שיש לו עוד הרבה רגעים. רבי חיים קנייבסקי שליטא אמר פעם, מי שאין לו זמן, יש לו המון זמן. מי שיש לו זמן, אין לו זמן. אם אדם ידע לנהל את הזמן שלו, הוא יגלה כמה זמן פנוי יש לו. היה יהודי אחד מוכר שהיה עוסק במשפטים וגם בפוליטיקה. ומעולם לא ראו אותו יושב בתל, כל רגע פנוי שלו היה לו ספר משניות ביד. אפשר לרמות אנשים חלק מהזמן, אי אפשר לרמות את כולם כל הזמן. אדם ששלושים שנה כל רגע פנוי רואים אותו יושב ולומד משניות, זה אדם שאוהב תורה. שכל רגע פנוי שלו מוקדש ללימוד תורה. וכדי לזכות לחוכמה ולזיכרון ולסיעתא דשמיא, האדם לא צריך להתאמץ יותר מדי, הוא צריך לעשות את ההשתדלות שלו. וההשתדלות של האדם היא לנצל כל רגע פנוי ללימוד תורה. מי שזוכה לעשות זאת, הוא יהיה תלמיד חכם, כי הוא יגלה... שמעבר לזמן הפנוי שלו, נתפנה לו בדרך נס עוד הרבה זמן, והקדוש ברוך הוא שהחוכמה שלו ייתן לו להבין ברגעים המועטים שהוא מוסר נפשו עליהם, הרבה יותר בחדות, וזיכרון הרבה יותר חזק ממה שמשקיעים אנשים אחרים שלומדים יותר שעות, אבל לא מנצלים את כל הזמן הפנוי שלהם לתורה. וזהו ששואלים את האדם, קבעת עיתים לתורה. לא באים לאדם בתביעות על מה שהוא היה צריך לעבוד כדי לפרנס את בני ביתו, או לשלם חלילה חובותיו, או כל דבר אחר. את זמנך הפנוי, לאן לקחת? מי שלוקח את זמנו הפנוי לתורה, ברגעים שבהם הוא לא למד תורה, זה כי הוא לא היה יכול. ולכן, לגבי שאלתך הראשונה, אפשר גם לעבוד וגם לזכות להיות תלמיד חכם. לגבי השאלה מה ללמוד, חז"ל כבר לימדו אותנו שאדם ש... צריך לשלש את זמנו. מצד אחד אדם צריך להכיר את התורה, מצד שני אדם צריך להכיר את התלמוד, ומצד שלישי אדם צריך להכיר את ההלכה. ולכל אחד משלושת המרכיבים האלה נודעת חשיבות גדולה. ואם יש מישהו שיש לו אחד מהם ואין לו השני, יש חיסרון בהבנתו גם בתחום שהוא מבין בו. ולכן אדם צריך לנצל את זמנו בשום שכל כדי ללמוד גם תורה, גם תלמוד וגם הלכה.